חבר'ה, תודה שאתם עושים איתי קרפול היום, אתם יודעים מה זה התנועה. ממש מודה לכם שפניתם זמן. נועה. מרגי. קילה. קילה. קילה בלה. מרגס. ביג מרג. חבר'ה! מה? תביאו לי, אני מכירים לכם את המכשירים. תביא לי את המכשיר. לא, אני לא עושה ככה. מה? תסתכלו בעיניים. תלמדו להסתכל בתוך העיניים. צודק. עשינו לנו איזה שיר, נו? אתם רוצים לשמוע ממש ברדיו? Let's go. Let's go. חכי, אני שומר, אני לא רוצה שתרגישו פחות. למה אין לכם שם עדיין כמו של פאוור קאפל, כמו של ברנג'לינה, כינוי משותף כזה? אני יכול להציע הצעה? קירגי. חריד. אני אתן לך עוד אחד. מרקירל. מרקירל! מרקירל! יש לי עוד אחד? נו. נועתן. נועתן. או? פותחים גיא פינס. נועתן. בילו באיביזה, בום! אני אגיד לך מה העניין עם השיר הזה. הוא מתחיל לך. אז אני רוצה להשאיר את הבייסליין גם, אני לא מוכן, אתה מבין? הבנתי. שימו לב, כי לא הרבה פעמים בחיים יוצא לראות בעין מקצוען. בייסליין. לא תפסת. עוד פעם, אני עושה. עוד פעם, מוכן? בייסליין. בייסליין. אם את רצינית, בטח את יודעת שיש לי תוכנית. בטח יודעת, בטח יודעת, יש לי תוכנית. אבל אני אמיתי, בטח את יודעת שהיום את איתי. בטח יודעת, בטח יודעת. אנחנו לא מאלה שרואים אותך, ישר רוצים אותך, לא. אני לא מבין משהו לגבי המילים של השיר הזה. כן, דבר אליי. איפה הפסיק יושב? אם את הסוג הזה, פסיק, חתונה, או אם את, פסיק, הסוג הזה, חתונה, איפה הפסיק יושב? אין פסיק. זה לא משפט תקני. אין, אם את הסוג הזה, חתונה, אתה רוצה שתקשר אליו, שלום קור? לא, אם את הסוג, לא. למה זה? אם את הסוג הזה, בלי זה תקני. פסיק, חתונה. כן? זה מה? זה מה שאני חשבתי. על מה השיר שלך, ילד? כן! בואי נהיה הזוג הזה, אם אתה הזוג הזה, פסיק חתונה, זה כאילו... הבנת? מהיום אנחנו ככה שרים את השיר. אם אתה הזוג הזה, פסיק חתונה. יפה! עכשיו עם יד על הלב, פסיק, מצליק, פסיק, סובב, פסיק, לזרוק, איי! בלי להם לקנא. אני לא יודע לעשות את מה שעשיתם שניכם עכשיו. ואני לא אצא מהאוטו ועד שאני לומד. מה זה עשיתי את זה גרוע? זה אתה שרצית לבוא. אני לא הגעת לפה, תגיד איך הגעת לפה. כולם יודעות אני דרסי, אין לי עצור, אין לי דרסי, נועה, קילה, קיבל, מילה, מאמי, אין לי פרסי. בלי, על הלב, על הלב, סטפים, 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 מה קורה? אז רק תגיד לי מה נהיה, כבר עשית מדוע, כמה, בלי, לא סורר. עושה מה על הלב? עושה לי? סטפים, סטפים, סטפים. סנפלינג? סנפים. סנפלינג? סטפים. סטקינג? סנפים. סנפלינג? סטפים.
למה אתה עושה לה סמרקים על הלב? היא אומרת שלא נעים לה. עושה תמיד עיניים למי שמסתכל. תשמור על הידיים, אתה קצת מתבלבל. תודה על העניין ולכל מי ששואל. זה רק על מי הפרק, הוט של ישראל. אני עם הפאוץ'ה. זה עולה מהשיר שלך, כאילו פאוץ' זה דבר מגניב. כן. מבינה שבגיל שלי, אם היה לך פאוץ', זה אומר שאתה מתנשק פעם ראשונה בגיל 26. זה היה המשמעות של פאוץ'. אני לא יכול לעבור פאוץ', אגב. שמה עליי פאוץ'. למה? יהיה לך בדוק יפה. באמת? בטח שכן. יונתן, כן? ברור. אין סיבה שלא. אני מוכן לבדוק את זה. אוקיי. לא יודע, אני מרגיש כמו הורה מלווה. למה? זה בסדר גמור. יפה. את נותנת לילדים להתקרב אליי ככה? לא. אבל לאיזה אוקייז'ן אני הולך עם הפאוץ' הזה, תגידי לי? את הולכת עם דברים כאלה, את הולכת לפרימיירה, יש לך בפנים ליפגלוס, אני הולך עם זה לגינה עם הילדים שלי, יש פה מקום בכלל לאלטוש, לאפרסקים. בוא תנסה לשים. יש פה תפוחים, תבין. בוא נבדוק, יש מבחן התפוחים. תפוח שני. מה אני אמור לעשות? קח. היית פעם עם ילדים בגינה? אני צריך עוד מקום, אני צריך מקומות לחשבוניות ידניות. או, זה טוב לי. עכשיו אתה מדבר. זה טוב לי. כמה ליטר זה? אני לא יכול לבוא אתכם ככה לפרימיירה או למשהו? לא. חסר לי משהו ללוק הזה. מה? אני אגיד לכם מה. אני יודע מה. אין לי כוח. או, עכשיו אתה הורה מלווה. נכון, נועה, לבקשה לאוטובוס עם כל פעם שתיים. איך אני נראה? הורה מלווה. כולי קומפלט, הורה מלווה. הורה מלווה. כל כך לא נוח לשתות מזה, אני לא יודע מה חשבנו ב-90s. אני אכתב את זה לשיר, את המידנית. מידנית, זה השיר הבא שלך. איפה אני? אני שותה עם המידנית. אני לא יודע מה חשבנו ב-90s. אני שותה עם המידנית. אני לא אעשה למסיבות, מאז שאת לא פה. כל הלילה אני לא אעשה כבר מבלות, מאז שאת איתו. אני לא יוצא למסיבות, זה להיט הקורונה החדש. אני לא אוכל במסעדות, אני לא יוצא למוסדות. אני לא הולך למסעדות, מאז ההגבלות, מאז ההנחיות, כל הלילה. יפה. אני לא יוצא גם לבריתות. גם. יפה. לא שוחה גם בבריכות. כולם יעשה חוק. סגרו את הקייטנות. חבר'ה, יש פה משהו. וואו. יש פה משהו. וואו. אני קודם בלחץ שפתאום יקפצו על האוטו מעריצים. כל עוד לא ידעו, לא יקרה כלום. כל עוד בסדר. לי פעם מישהי נשכבה על הכביש, ממש. לא נתנה לעבור עד שכאילו... ממול. אני פעם אחת נסעתי באיילון בלי דלת. למה? פשוט תלשו אותה. תלשו אותה. תלשו לך את הדלת? כן. שיהיה לכם ברור שאם דבר כזה קורה פה, אני זרוק אתכם, חבר'ה. לא. האוטו יקר. האוטו יקר. הפחית הראשונה שנוגעת פה באוטו, אתם שניכם בחוץ על המדרכה. וכולם אמרו מאמי איזה טעם מיוחד כמו מאמי איזה סטייל משוגע כמו מאמי מסתכל על הטיקט כמה מאמי איך אני נראית? מיליון דולר כולי קומפלט מיליון דולר חותמת על הצ'ק כמה? כמה? מיליון דולר מיליון דולר מיליון דולר ענה לזה? איך אני נראית? נפלה לי כל הגלסת, כל הגוף שלי רוטב לא קונה ביחידים, הכל אפסקסים פלשים רק עלייך, כל תמונה של הפרש וואלה, אטש! מיליון דולר, אני קונה אני ואת ביחד, זה נראה לי שווה מיליון דולר, בא לי הכל כשאת לידי, את לא צריכה יותר לשאול איך אני נראית? קומפלט מיליון דולר חותמת על הצ'ק רגע, הם רוצים פה לעצור שנייה, יש פה איזו בעיה טכנית, שנייה. יונתן, אתה יכול לבוא שנייה? צריך להחליף לך מיקרופון. אין בה. מה? סאונד? קטוס, עדיף אולי. אימו פאוץ', יא יא יא.
אה, תראי, שרתו את הטלפון שלו. שרתה. בוא נתרסק לו על הטיקטוק. מה? מה, מה אתה עושה? תעשי, תעשי, רגע כבר, תחייה עליו את זה. בואי, בואי נתרסק לו על הטיקטוק. עכשיו פותחים את זה, תעזרי לי, אני לא יודע איך פותחים טיקטוק. מוכנה? זרימי איתי. אני איתך. מרגי! מעריצים ענקיים מאילת! אני לא יוצא למסיבות! איזה חתיך, יואו! איזה חתיך, אתה חולים עליך! מרגי, זו עליזה, החברה של אימא. מצאתי תמונה שלך עם הפיפי בחוץ, דבר איתי. מרגי, כאן אביעד כיסוס. מה המצב? דבר איתי אחרי החגים, בוא נתמזג. יונתן, כאן אלף מהשבק, אתה חולה מאומת. יש לך זאבת, אתה מבקש להיכנס לכלבייה לאיבידות. זאבת? מרגי, כאן בילי אייליש, רוצה לעשות איתך אלבום מוזיקלי. ככה היא נשמעת גם, בילי אייליש. ככה היא נשמעת. ככה היא נשמעת. הוא היה זמר, דיבור נגוע. בקיץ הזה, יונתן מרגי, שיה לבוף, ורודי ברודו, מדברים נגוע. נגוע. מרגי, כאן דודה שלך, אליזה. מרל מותק ואנה, דודה אנה. אנחנו רוצות להזמין אותך לחג. מה קורה? כל טיל, אחי. כל טיל. חש. וואו! אתה רקדן, נכון? אמיתי כאילו, לא? כן, ידע לרקוד. כן, כן, הוא למד. תגיד לי מה, בשביל זה את פה. בבקשה. יש לו גם עם טייט סרטונים שהוא רוקד. טייט, יש טיול. עצמו, אני אגיד לכם משהו, תכף יש לי אשתי יום הולדת 40. באמת? באמת. ואני רוצה לעשות, אתם מכירים את הדבר הזה שעושים, כמו בחתונה שפתאום הבעל מפתיע את הכלה, והוא עבד חצי שנה על שיר והיא לא מודעת לזה. נכון, זה מגניב. וזה טירוף, עמומה. עמומה. להפתיע אותה בנאמבר שאתה רוקד. אתם יכולים לעבוד איתי על נאמבר? אז תקשיבו, מה שיש לי עד עכשיו, כן. זה רק שלד. אני אראה לכם את זה ותגידו לי מה אתם חושבים. חשבתי ליום הולדת ככה, אני עולה לבמה, מגפיים עד לכאן אור, כזה אורך, וואו. עד לכאן. אני יוצא עם כובע קאבוי, המסיבה, דממה, בום, אורות יורדים. אשתי אומרת, מה עושה? מה קורה לו? בדיוק, מה הוא עושה המטורף הזה, מה הוא עושה זה? מה עושה? ואז פתאום מתחיל, קאט אנד ג'ו, מכירים את השיר? כן. לא סיימתי. מתקדם לאנשהו? יש עוד אופציות. אתה צריך ש... אנחנו יכולים לעזור לך, כאילו, ללמד אותך איזה כמה צעדים, כבר פה. אשמח. הכל מתחיל ונגמר בביטחון. גם אם אתה לא רקדן הכי טוב... שאני כן. מסתכל על מה, איזה צד אתה מעדיף שלך? שניהם יפים. אתה לא מסתכל על הבטיח, אתה אומר, אני אוהב את הצד הזה יותר. העיניים? עיניים. אטיטיוד. חזק. קצת התנסות כזאת. מה זה? מה אתה? מי את? זה לא הפרצוף, אבל. אבל זה לא הפרצוף. תתנסה עליה. בוא נעשה משהו אחר. בוא נעשה משהו אחר. איזה טיון. אני מתחילה במור. ו... דאבל. 1, 2, דאבל. אופן. אופן. אבל זה מהיר, אבל אתה סוגר גם, בקפיצה. אה, אוקיי, סוגר גם. אופן, ג'אמפ. אה, לא ידעתי שעושים דאבל טיים. ג'אמפ. ג'אמפ. יפה. מתקדם. ואתם בהופעה שרים תוך כדי הדבר הזה? כן. שרים. כמה זמן זה ההופעה? 10 דקות? 40 דקות. כמה? 40 דקות? אולי נלך למשהו יותר צ'יל. סקסי יותר, אתה מבין מה אני אומר? כן. בוא נתחיל בצד. סבבה? אני איתך. אתה צריך להתקדם אליה. ו... בוא עוד פעם. הנה. אתה רוצה לקנח? עם האף. עם הקינוח. אוף. עובד לך? עובד לי. אני עושה אחד כזה למצלמה. אוקיי. יאללה. אתה מוכן? שימו לב. 5, 6, 7, 8, 9. אין 9, אין 9. 9 זה לא קיים.
stresses. I want you, I'm invested in stressing. I'm in bliss, stressing. טוב, אני אדבר איתכם, אני לא יודע עדיין אם זה אתם. סגור. בסדר? אתה צריך, אבל אתה יודע. לא, לא, יש פשוט מלא שמות. מתי יהיה תשובות? יש מלא שמות, חבר'ה. אני לא יכול להבטיח. אתם נוחתורה לוחצים עליי, אני לא יודע. דווח לתשובות? אני לא יודע, לא יודע. אין דווח לתשובות? אתם מקסימים, אבל. טוב, תודה. בסדר? כן. רוקדים יפה, לפחות אחד מכם. אפילו לא טלפון, כאילו, סתם, כן או לא, אין בעיה, מה ש... באנו, השקענו, לימדנו, לא... נדבר איתכם. אוקיי. ביי, תודה. ביי. יש לי כל השבוע עוד דברים לעשות. אצלנו זה לא דיילי, תגידי כמה עוד אפשר לחכות. יום ראשון אני כמו משוגע, ועד לחמישי אני לא נרגע. שולחת לי טקסטים, אני לא נרדם. יש לה דיבור נגוע, אני אוהב את זה. מחכה לסוף שבוע, לטעום עוד קצת מזה. אני קורא לה מה עשית, שואלת מה רצית. יש לה דיבור נגוע, אני אוהב את זה. אלאודי, אלאודי, אלאודי. מה עשית את יגמה? אני מגיע עם הבום בום. לא מוצא כיוון בום, מחפש אותך במסיבה כמו אסקייפ רום. לא רוצה כלום, מפתיע את היקום. גם הכוכבים לא יתפסו כזה מומנטום. אורקי חינוכות, אורקות אסת. אין מצב שאתה יודע מה אתה אומר פה. בטח, בטח. די, אחי. זה לא אני, זה סטפן. אה, זה סטפן אומר את זה? קודם כל. לא, הייתה ספרדית? אבל מה זאת אומרת? אבל הרס לי את היקום והכל, זה אתה? לא. זה סטפן. זהו. וואי, אחי, אז אתה לא מה שחשבתי. En el domingo soy de barco store, comiendo solo siento fue alfajor. En el domingo soy como un tonto, hasta el jueves no estoy descansando. Hasta el jueves no estoy descansando. Hasta el jueves no estoy descansando. ¡Es la rusita! ¡Es la rusita! ¡Joyes, joyes! Ahí pataja también. En el domingo soy como un tonto, hasta el jueves descansando. לך היו הרבה לוקים בחיים, לא? מלא. לוקים אמיצים, לא סטנדרטים, כאילו. נכון. זה חלק ממני, כן. איזה לוק שלך את הכי אוהבת? הכי מסעיר היה לוק עם הדובונים, בימי שהצגתי את ישראל ב-MTV. לגמרי. לגמרי. חד משמעית. לוק פצצה. אמנם קשה קצת להיכנס בפתחים. כן, היה ממש לא נועה, כאילו, אבל זה עשה את האפקט. אבל טיל, באמת. כן. לא התלבטת בין זה לבין עוד שמלות לא פרקטיות? כמו מה נגיד? נגיד שמלה עם שני כיורים, שתי אסלות. אסלות? לא חשבתי על זה. ומה מילאו את זה? זה כבד, יש לי פריקת כתף פה, אלוהים אדירים, אני הולך למות. נוח, אה? מה? מה? ערב שלם על עקבים. אני לא צריך ערב שלם, אני עכשיו רוצה לשים קץ לחיי. אתה עוד יושב, אני על עקבים. אני אוהב גם שאת בלוק ספורט אלגן. כן. סטריטוור. זה סטריטוור? כן. נכון? אני לא מבין למה לא משתמשים בצבע הזה יותר במספרות. את האמת? אתה צודק. מרגי, תזרוק על עצמך קצת כחול, אחי. אתה נראה פצצה, ואני נראה כמו רווק תל אביבי, בן 45, בפולבל. ממי, ממש יפה לך. ממש יפה לך. באמת? זה לוק קלאסי לבריתה. בריתה. כי זה מאוד מאוד פרקטי, אתה יודע, יש לך תמיד כסף. אהלן, ברוך הנולד. זה נורא יפה. זה נוח גם. אני הולך ככה הביתה עכשיו. לא. ממי, חזרתי. זה שווה לך יותר לפעמים שזה עליי. אני מצטער שאני אגרום לך לראות איך זה יכול לראות על... כן, משהו. על מישהו... כן. שמחזיק את זה. בקיצור, אני מאוד מאוד אוהב את הבחירות שלך. זה נורא יפה. תגידו לי, איך אתם מספיקים לבלות ביחד, כל מה שאתם עושים? מה, איך מוצאים את הזמן? האמת שהרבה בבית. כן. הרבה בבית. ואיך היה הדייט הראשון שלכם? לא יודע, לא חושב שהיה אף פעם דייט ראשון. לא היה דייט ראשון. התנשקנו בסרט של הפסטיגל לפני שהיינו ביחד. אבל לא עשיתם דייט ראשון פרופר? לא. דייט ראשון? לא. מה זאת אומרת? אבל אי אפשר ככה, זה כמו להתארס בלי טבעת. מה זאת אומרת? לא סטנדרטית. בדיוק. טוב, אין דבר כזה, אני מצטער, חמודים. זה לא יעבוד. מה? אין דבר כזה בלי דייט ראשון. בואו, אני אתן לכם. אוקיי. זה בטיפולי. ברוכים הבאים לדייט הראשון שלכם. תדעו לכם, דייט ראשון זה מביך. בסדר? לא היה לכם אחד, אז אתם לא יודעים. אז הבאתי לכם פה כרטיסים לכל אחד לשאול שאלות כדי לשבור את הקרח. אז אם זה יהיה מביך, זאת אומרת, אנחנו הצלחנו. כמה שיותר מביך, זה דייט ראשון יותר טוב. אוקיי, תודה רבה. לא להתקלח שבוע, או לא להשתמש באינטרנט שבוע? לא להשתמש באינטרנט שבוע. לא. לא יכולה שבוע באינטרנט. לא, אני לא יכולה להתקלח שבוע. אני מנסה לדבר עם הבחורה. סליחה, אני מה זה מסתכל, אני בחיים לא מפריע לך יותר, מרגי. למה מסתכלת עליו? סתכלי עליי. לא להתקלח שבוע. לא, אני נמאסתי מהדייט הזה. לא, לא, לא. וואו, וואו. מה היית מעדיף?
להשתמש במברשת שיניים של מישהו אחר, או בתחתונים משומשים של מישהו אחר. וואו. מה וואו, זה קל. או לצחצח עם אדם אחר? נראה לי תחתונים משומשים של מישהו אחר. מה? כן. לכי, צי, אני אמצא לך מישהו אחר. תגידי לי, מה את מעדיפה? סליחה. לעשות קמפיין. הקש בצד שני. לא, את יכולה להמשיך לנסות, אבל הקש בצד שני. אני אעשה לך חיקוי שמה שקרה, כי ראיתי שפספסת. היא עשתה דבר כזה. היא נתנה את כל הסיבוב הקמפיין, היא נתנה 180 יפה עם הפיין. מי שאתה אומר, אני יודע. מה את מעדיפה? לעשות קמפיין לחיתולי מבוגרים? או לא לעשות קמפיין יותר לעולם. לעשות קמפיין לחיתולי מבוגרים. את יכולה גם לעשות אותו קלאסי, נקי. חיתולים כסופים. אוקיי. עם ניטים. ואומרת, דולף. לחישות, תמיד טוב. דולף. חביב. אוקיי, עכשיו אני. בינתיים אתם אחלה בדייט, רק שתדעו לכם. זה נחשב טוב. מה היית מעדיף? להיות רקדן גרוע, להתלבש תמיד מכוער? אני מעדיף לרקוד לא טוב מאשר להתלבש כל הזמן מכוער. אבל אז כל הקליפים שלך זה כאילו... שלח דיבור נגוע. ככה זה ראה. עוד שנייה גורם לי לשנות דעתי. תחשוב על זה עוד פעם, יש לך צ'אנס. אני לא יוצא למסיבות. אבל תלבוש ממש יפה. מה הדבר שאם אני אשנה במראה שלי, ניפרד? אין דבר כזה. שפם? קוקו? או גבות נורא נורא דקות. איכסה. אבל לא שווה פרידה. אני יכול להגיד לך שאם לאשתי יש שן זהב חדשה, זה גם נגמר החלק הזה בחיים שלי נגמר. אם אני אחליט שאני לובש תחתונים של מישהו אחר... זה כבר קרה, הייתה את האופציה. אבל הנה לא עזבתי, אני עדיין כאן. אומייגאד. נו. חבר'ה, אתם מצלמים את זה? כן. אני רוצה להגיד את הדבר הבא שכתוב לי. תעשי חיקוי שלי, או... שתשתי צ'ייסר של טבסקו. נראה לך? ברור שאני אעשה חיקוי. יש לה דיבור נגוע, אני מנהלת. איך החיקוי שלי? יש לה דיבור נגוע! חכה, אני אקום. קומי, בבקשה. ככה, ככה, תמיד היא ממש ככה. על הצורך ככה. זהו, זה סבבה? אני חייב להעריך דבר כזה. למה, אני לא אעשה חיקוי? לא, לא, בבקשה. בבקשה. מה זה? זה הליכה שלך. תרשים אותי ברמקולים. אבל לא עושה את התנועה הזאת, דיברנו על זה כבר. איך אתם מסכמים את הדייט הראשון שלכם? היה ממש כיף. אתה רשאי לנשק את הקלה. העברתם את הדייט הראשון, כל הכבוד. דייט ראשון וכבר נשיקה ראשון. זה אני קורא אצלך. סתם ערימה של זיכרונות של רגעים שלמים צרובים בתוך תמונות מחולקות אצלי בלב לפי תקופות חלקם תבוא, חלקם טיפה פחות. Yeah, yeah, yeah. איך כל פעם, וואקו פעם, אתה הולך, אתה חותך, מה הטעם, וואטה טעם, אתה חוזר. ומה? ומי זה? אמרת, אני משוגע, ואת ואמרת. זרקת אותי לאוויר, בקושי נושמת. השארת אותי והלכת מכאן. אם אתה גבר תאורי שגר! אם אתה גבר תאורי שגר! אם אתה גבר תגמור את העניין! חבר'ה! היה לי מה זה כיף איתכם. וואי, גם לנו. תודה שבאתם, אתם פשוט הכי חמודים בעולם. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה. וואי, מה זה? מה? מה הולך לי בטיקטוק? מה הולך לך בטיקטוק? מה קרה בטיקטוק? מישהו נגע לי בטלפון? אני לא הולך להגיב לשאלה הזאת אפילו, שאני, שפרטיות אצלי, זה נאמבר וואן. ואני חברה נאמנה, כי מה? בדיוק, שאנחנו זה. אתה יודע משהו? המומם, המבוצל בפוסום מומם. צריך להתבייש על השאלה הזאת. מה זה להתבייש? סרטון בטלפון? הגענו לך בטלפון. סרטון בטלפון, הוא אומר לי. מי שעושה לך סרטונים? למה אין לי חיים?